אפרוח אוהב, כתבה ריקי זקן. אני אפרוח צהוב, אפרוח שנולד לאהוב, יוצא מן הביצה החוצה לגעת באור, לגלות את הדרור. אני אפרוח צהוב וקטן, אפרוח שנולד לטייל בגן. אני אפרוח מגלה כנפיים, אני אפרוח רוצה לעוף לשמיים. אני אפרוח סקרן, אפרוח רוצה לענן, להתקרב אל השמש ולומר לה בקול, אני אפרוח שאוהב אותך יותר מכל. אני אפרוח טוב, אפרוח שנולד לאהוב.